אין אדם בעולם יותר מאושר מאחד שלא רוצה כלום. נגיד לו, אחד שלא רוצה כלום, חסר לו משהו? אבל שאר האנשים, כל הזמן חסר להם. הוא חפץ רק של הקדוש ברוך הוא יהיה טוב, שהוא ישמח השם במעשיו. הוא רוצה שלאחרים יהיה טוב, הוא רוצה להיות משפיע ולא המושפע. אז אחד כזה כל הזמן מאושר, הוא חפש רק לעצמו, לא חסר לי כלום, מה אני צריך? אני מסתדר. כמו שאמרתי לכם דוגמאות, גדולי ישראל, הרב שטיינמן עליו בשלום. הוא לא רצה כלום בחיים שלו חוץ מתורה. זה לא עניין אותו ולא דיבר אליו ולא... שום דבר לא. אמרתי לכם, פעם באה הבת שלו, אמרה, אבא, הבית הזה אותו בית מאז שאנחנו ילדים. אותו בית 100 שנה. משהו, לפחות נחליף את השלט בדלת. שטיינמן, לעשות שלט יפה. שום פנים ואופן לא! למה? שלט! שום פנים ואופן לא! מסתה ככה להבין, אבא תסביר לי. אז אמר לה, אני אגיד לך. אם תחליבי את השלט, השלט יהיה חדש, אז זה בולט, שלט חדש על דלת ישנה. אחרי זה תגיד לי, הדלת לא מתאימה לשלט, תחליבי את הדלט. אחרי שתחליפי דלת, תגידי, רגע, אבל הצבע של הבית לא מתאים לדלת חדשה. אז תצבי לי את הבית. אחרי זה תגידי, המטבח ישן. תחליבי לי את כל הבית. רוצה להביא לי אוהל או מה זה? לא רוצה כלום. הייתם איזה לימוד. עשה גזירה שווה, בניין אחד, כתוב אחד, בניין שני כתובים. עשה את כל 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, רק לא להיכנס לזה. אז מה? האנשים האלה זה לא היה חסר להם העולם הזה. זה לא מדבר אליהם, זה רק מפריע להם.